אם אתם נכנסים ללינק הראשון שנמצא בתיאור, מורידים את קובץ ההתקנה של PC Health Check, מתקינים, לוחצים על בדוק העט וקיבלתם את ההודעה שהמחשב שלכם לא נתמך, זה הדרך לעקוף את זה. כרגיל, כל מה שאני מציג בערוץ הוא במסגרת do it on your own risk. אני עדיין לא משדרג את המחשב שלי מווינדוס 10 לווינדוס 11. תספרו לי מה דעתכם, ובכל מקרה זה הדרך לשדרג. ניכנס לאתר של ווינדוס להוריד את קובץ ההתקנה של ווינדוס 11, נגלול למטה לאפשרות של download Windows 11 Disk Image ISO. נבחר את האפשרות היחידה פה, Confirm. בשביל לדעת איזה שפה לסמן כאן, אנחנו נלך להתחל, CMD, נלחץ מכה שמיני, אפל כמנהל, ונכתוב לשם את הפקודה שגם נמצאת בתיאור. נחפש את השורה System Local. אם כתוב ENUS, נבחר את השפה English United States. אם זה ENGB, נבחר United Kingdom. ואם זה EN, נבחר International. אני יכול לראות שזה ENUS, אני אבחר United States. ייווצר לנו הלינק להורדה שתקף ל-24 שעות. נלחץ, ייקח לזה קצת זמן, זה 7 ג'יגה של קובץ. בזמן הזה נלך ללינק הבא שנמצא בתיאור, ונתקין את רופוס, דאונלוד, נלחץ על הפורטבל. רופוס זו תוכנה שעוזרת לנו להפוך קבצי ISO, קבצים שיש עליהם מערכות הפעלה, לכוננים שלוחות האם יודעות לזהות ככונני התקנת מערכות הפעלה. כשהקובץ יסיים לרדת, נלחץ על הקובץ של הרופוס. האם נרצה לחפש עדכונים, נלחץ על כן. ונפתח לנו החלון הזה. נקבל הודעה על כך שקיים עדכון שיודע לטפל בסקיור בוט. נלחץ על כן. בשלב הזה אנחנו נצטרך להכניס את הדיסק און קי שלנו. בשביל התהליך הזה אנחנו נצטרך להשתמש בדיסק און קי בגודל של לפחות 8 ג'יגה, ובמהלך התהליך הזה הוא יפורמט. אז אם יש עליו קבצים חשובים, חשוב שתגבו אותם למקום אחר לפני שתתחילו בתהליך. אחרי שיש לנו דיסק און קי מחובר שאין לנו בעיה לפרמט אותו, נבחר אותו כאן, בחירה, ונבחר את הקובץ שהורדנו. נלחץ על המקשים Alt ו-E בשביל לאפשר שההתקנה הזאת תוכל לרוץ על המחשבים הישנים ביותר, ונלחץ על התחלה. נקבל את חלון חוויית המשתמש של Windows, בנוסף לשני תיבות הסימון שכבר מסומנות. נסמן את השבתת הצפנת מכשיר באמצעות ביטלוקר, השבתת איסוף נתונים. בגלל שאני אשתמש בדיסק און קי הזה לא רק בשביל לשדרג מחשב, אני אשתמש בו גם בשביל לפרמט מחשבים שאין עליהם מערכת ההתקנה בכלל. ישמור על זה כללי ביותר בשביל שזה יהיה לא רק עבור שדרוג, אלא גם עבור התקנות נקיות בעתיד. הדיסק און קי הזה יוכל לשרת עבור שני המקרים האלה. בגלל זה אני לא אסמן את התיבה של להגדיר שם משתמש מראש. אחרי שהארבעת אלה מסומנים, נלחץ על אוקיי, נקבל הודעה על פירמוט הדיסק און קי, אני נלחץ אוקיי, ויתחיל תהליך הפירמוט והיצירה של דיסק און קי ההתקנה. אחרי שסיימנו נוכל לראות שהמוכן פה הוא בצבע ירוק. לקח לתהליך הזה חצי שעה, סגירה. בואו נתחיל בהתקנה. ניכנס לדיסק און קי, נלחץ על Setup, Change how Setup downloads updates, not right now. נסכים לתנאים. קיבלנו סוף סוף את המסך שמאפשר לנו לקבל על עצמנו את הבחירה להתקין את Windows 11 גם אם אין לנו את הרכיבים המתאימים לכך. נלחץ על Accept. נקבל שווינדוס 11 תותקן, כל האפליקציות והמסמכים שלנו יישמרו. אני עדיין ממליץ לכם לגבות לפני, לכל סיטואציה שלא תקרה. כשאנחנו מוכנים להתחיל, נלחץ על אינסטול. ברגע שנלחץ על אינסטול, נועבר למסך ההתקנה של ווינדוס 11. זה יכול לקחת גם לא מעט זמן, משהו כמו חצי שעה. יכול להיות שהמחשב גם יעשה כמה ריסטארטים, אבל בסופם אתם תחזרו
ישר לשולחן עבודה שלכם. אם הצלחתי לעזור לכם לשדרג את המחשב שלכם מווינדוס 10 ל-11 במחשב עם חומרה לא נתמכת, תספרו לי על זה בתגובות, תנו לייק, תירשמו לערוץ, תשלחו את הסרטון הזה לחבר או חברה שצריכים לשדרג את הווינדוס 10 שלהם, ונתראה בסרטון הבא.